סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, מה דעתך על ההפגנות האלה מול שגרירויות אוגנדה ברחבי העולם, גם כאן בדרום תל אביב, מנסים בעצם למנוע את גירוש המסתננים? תראי, קודם כל, כל הקמפיין הזה שנוהל בחודשים האחרונים, הוא באופן ברור קמפיין שקרי. הוא מבוסס על הרעיון שמדובר בפליטים, כאשר מדובר במאגרי עבודה, מדובר באנשים שבאו לשפר את איכות חייהם. אנשים האלה צריכים להיות מחוץ לישראל, נקודה. ממשלת ישראל אמרה את דברה, מי שרוצה להפגין שיפגין. בסוף הממשלה היא זאת שאמונה על ביצוע מדיניות. המדיניות של הממשלה הייתה מאוד ברורה בחודשים האחרונים. המסתננים יוצאו מחוץ לגבולות מדינת ישראל, נחתמו הסכמים מדינות שלישיות, מדינה אחת פרשה. אני מאוד מקווה שהמדינה השנייה המדוברת תסכים בסופו של יום לכבד את ההסכם שנחתם איתה. אנחנו עומדים להציג את העמדה הזאת לבגץ, והגיע הזמן, באמת, אני חושבת שלקחת את זה כהזדמנות לתקן את יחסי כנסת בית משפט עליון. מה שקרה כאן בשנים האחרונות, סוגיית המסתננים, היא דוגמה מצוינת למצב שבו בית המשפט העליון הישראלי, בחסות רעיון מעוות, שבמקום לקחת את הרעיון, העיקרון היהודי של עניי עירך קודמים, כן. קודם כל לדאוג למיעוט הנרדף של אותם אנשים שבאמת סבלו, מאותם אנשים שהגרו לכאן באופן בלתי חוקי, דאג באופן שיטתי לאנשים שהחובה של מדינת ישראל אליהם, עם כל הכבוד, היא משנית לחובה של המדינה, קודם כל, כן, למיעוט בתוך מדינת ישראל. לאור ההפגנות ברחבי העולם מול שגרירויות אוגנדה, האם אתם מנחים את השגרירים של ישראל ברחבי העולם אולי להביע את העמדה הנגדית, לייצג את מדיניות הממשלה? תראי, קודם כל, הסוגיה, לשמחתי, כרגע היא לא על סדר היום ברמה הבינלאומית, כמו שתדעת, אנחנו בעידן מאוד מאוד סוער. יש נושאים קצת יותר כבדים על סדר היום הבינלאומי. אני באמת חושבת שמדינת ישראל היום מחויבת לציבור הישראלי לשנות את מערך הכוחות בין בית המשפט העליון לכנסת, פסקת התגברות, חוק יסוד השפיטה, רעיון שיגיד שלכנסת יש את המילה האחרונה. אלה הדברים החשובים עכשיו. למה נתניהו מעכב את החוק? הרי בנט רוצה להגיש אותו כבר השבוע. קודם כל, אני לא יודעת לגבי הדינמיקה של כינוס ועדת שרים השבוע. אני יודעת שאנחנו, את יודעת, בתקופה כזאת של חגים לאומיים ופגרה. אני כן חושבת שהדבר הזה לא סובל דיחוי. כבר שמענו ששר האוצר תומך במהלך הזה. צריך לנצל את המומנטום הציבורי הגדול הזה, לעשות כאן סדר בסוגיה הזאת, כי זאת לא רק סוגיית המסתננים על הפרק, זאת סוגיה הרבה יותר כבדת משקל של המשילות בישראל, ולמי המילה האחרונה בנושא הזה. אז הזכר באמת את הנושאים הכבדים יותר שעל סדר היום הבינלאומי, בואי נדבר על הנעשה בסוריה. אנחנו ככה שומעים את הדיווחים לגבי תקיפה ישראלית שם, ובינתיים מבחינת השרים, מבחינת נבחרי הציבור, שקט מוחלט. תראי, ברור לחלוטין שאני שותפה בעניין הזה לכך שאנחנו לא מאשרים את הדיווחים בפרסומים הזרים וגם בתקשורת הישראלית כאן. אני כן יכולה להגיד לך ברמה האישית, אני סגנית שר חוץ, אני רואה את השימוש בנשק כימי, כמה מטרים מהגבול הישראלי בסוף, כמה קילומטרים מהגבול הישראלי. מדובר באמת במנהיג אכזרי, מזעזע, מפר כל אמנה בינלאומית. אני היום נפגשתי עם סגן שר החוץ הסיני. אני יכולה להגיד לך שמול כל גורם דיפלומטי בעולם, אני כן אומרת בצורה ברורה, אנחנו מצפים מהקהילה הבינלאומית לפעול, לא לאפשר לזוועות האלה להתרחש. אנחנו עם סוריה נמצאים ביחסים של מדינת אויב, אנחנו נמצאים במציאות שבה אנחנו בוודאי שומרים על מדיניות שנהגנו בה לאורך כל השנים האחרונות במלחמת האזרחים, מדיניות אי ההבלגה והגנה עצמית. אבל צריך לזכור שלקהילה הבינלאומית כאן יש תפקיד, ואני כדיפלומטית, בוודאי התפקיד שלי להעביר את המסר, שימו את הקו האדום כאן. הקהילה הבינלאומית רק מתנגחת בנו. בישראל שמענו את התובעת הראשית בבית הדין הבינלאומי בהאג שמגנה את ישראל במקום את סוריה. תראי, זה לא חדש, אני חושבת שזה לא מפתיע אותנו. אני רק יכולה להגיד לך שאני גאה בלוחמים שלנו, אני גאה בצהל שיודע לעשות את העבודה, לשמור על הגבולות שלנו. אנחנו בוודאי עברנו את המסר הזה כאן, כן התקיים תדרוך מסיבי של כל השגרירים שלנו. אני אישית תדרכתי את השגרירים המכהנים פה בארץ לגבי הפרובוקציות של חמאס על הגבולות. אני חושבת שברור לכולנו שצהל יודע לתחקר את עצמו, אנחנו לא צריכים בדיקות בינלאומיות, וכדאי לקהילה הבינלאומית להתעסק במה שבאמת קורה בעולם. איראן, הנושא באמת של השימוש בנשק כימי על ידי אסד, אלה הדברים החשובים לקהילה הבינלאומית. כן, ואת יוצאת מחר למסע מדיני, לקדם את העברת שגרירויות נוספות אלינו לירושלים. ספרי לנו מי יהיו המדינות הבאות בתור. אז תראי, קודם כל באמת חשוב לי לדווח, היוזמה הזאת, שהיא בעצם יוזמה ראשונית של משרד החוץ, ללכת למהלך כולל בעקבות ההכרזה האמריקאית על עברת שגרירות, שבעקבותיה הגיעה גם ההכרזה של גואטמלה. אנחנו רוצים לראות בשנה הזאת הרבה מאוד שגרירויות מעבירות את מקומן לבירה. אני אצא ממש לפנות בוקר לרומניה, מיד אחר כך לצ'כיה. יש עוד שורה של מדינות, חלקן בדרום אמריקה, חלקן באפריקה, שהן על הפרק. אנחנו מאוד רוצים לראות כמה שיותר מדינות מעבירות השגרירויות שלהם. זה מומנטום היסטורי, צריך לנצל אותו. אני באמת חושבת שהדבר הנפלא והמרגש ביותר שמדינת ישראל יכולה לקבל ליום הולדתה ה-70,
זה כמה שיותר דגלים בינלאומיים מתנוססים בירושלים, בירת ישראל, שהיא העיר היחידה שבאמת מאפשרת לכולם להרגיש בטוחים כשהריבונות היא ישראלית. בהחלט, סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, תודה רבה לך. ושמחה.